נגדיר זווית פיתול יחסית. זווית לא פיתול רואים. יחסית. לא רואים, למעלה. לא הבנתי, אני עוד לא הספקתי לכתוב שום דבר. סבבה, חשבתי שאתה כותב שם. לא, לא. תגדיר... אפשר להקליט? כן. נסתכל על מוד פשוט. אפשר לקחת אותו פרופיל אורך מדרגה. מפעילים מאמן פיתול. מהלך מאמן פיתול לאורך המוט. יהיה פשוט, מאמן פיתול קבוע לכל אורכו. אם צריך לייחס סימן, אז אפשר לייחס סימן בהתאם לאנלוגיה עם התרחה צירית. אם עושים חץ אחד ולא שתיים, אז יש לנו מתיחה, במתיחה שמים פלוס. בדרך כלל לא חייבים, העיקר לשים נכון את המהלך מאמן פיתול, והסימן שלו לא תמיד יש לו חשיבות. נצייר את זווית הפיתול, איך היא מתפתחת לאורך ציר X. אנחנו נסמן X, ציר X זה ציר המוט. עוד פעם אני מצייר את הציר, כדי להלביש עליו מהלך זווית פיתול. אני יכול בכל זאת לסמן את המוט כאן ברקע. אנחנו יכולים לחשב זווית פיתול בחתך שבו מתחברים שני קטעים. למשל, אני אסמן אותו B. ככה שהאורך הכולל שלנו הוא סכום של שני האורכים. החומר, נניח שאותו חומר, החומר אחיד, ויש קפיצה כאן במומנט אינרציה פולארי. ולכן נוכל לחשב זווית פיתול כפי שמתקבלת כאן בחתך הזה. באופן יחסי לראשית הציר X. כלומר, מתחילים לצבור את זווית הפיתול מהריתום. אז זווית הפיתול ב-B או ב-X שווה L1 שווה מומנט שפועל כפול האורך חלקי קשיחות. זה מה שנקבל כאן. אפשר לחשב עכשיו זווית פיתול בחתך הזה יחסית לחתך הזה.
אז תוספת, תוספת פיתול מ-B ל-C, אפשר לחשב ככה, כמה מתווספת זווית פיתול מכאן לכאן, מומנט כפול אורך חלקי קשיחות. זאת אומרת, החישוב הזה מתבצע כאילו בנקודה הזאת אנחנו מתחילים לצבור זווית פיתול מחדש. ואז... לא, סליחה, לא שמעתי. למה אתה קורא לו דלטה? כי זה תוספת. אפשר בלי דלטה, זה עניין של מוסכמות. גם לזה אני יכול לקרוא דלטה, אבל כאן זווית פיתול ברור לכולם שכאן אנחנו מאפסים אותה. מתחילים למדוד אותה מכאן. זה שני דברים אחרים מה שכתבת, או שזה כפול ביניהם? מה שרשמת. זה, כדי שיהיה יותר ברור, אולי, אני בטוח שיהיה ברור יותר, אני לוקח אותו לגמרי, אותו. מוט. עכשיו לא רואים, ארקדי. אני לוקח אותו מוט בדיוק. אז אני מפעיל חץ בודד. יהיה פי במקום מומנט פיתול. באותה דרך אני יכול לחשב התארכות של הקטע הראשון, והתארכות של הקטע השני. זה אותו דבר לגמרי. למה אין אנלוגיה מלאה במערך הסימנים? אפשר לשים כאן דלתא כדי שלא יהיה, למנוע שאלה אולי מיותרת, ולדעת שאנחנו מודדים זווית פיתול כאן, מכאן לכאן, וזה אפס. בסדר, אפשר לשים ככה. פשוט לכתחילה, חוק הוק לפיתול, רושמים אותו ככה, פי שווה מומנט אורך חלקי קשיחות, וחוק הוק להתרחה צירית, למשל התרחות, דלטה אל. כאן לא שמים דלטה. זה עניין של סימנטיקה, אפשר לשים גם פה דלטה. ואז אין לנו בכלל שום הבדל. ואז הדלטה יהיה מ, למשל, D ל-B. ברוב התרגילים שפטורים באתר, אני לא שם דלטה כאן. ככה בספרים זה בדרך כלל לא מופיע. כי למשל, אם לא נשים דלטה במקרה של חוק הוק בהתרחה צירית, אז זה בכלל משבש את ההבנה. כי בין דלטה אל לסתם אל יש הבדל מהותי. בלי דלטה זה... אם כותבים דלטה אל, ברור שזה תוספת אורך. אל עצמו זה אורך מקורי. אי אפשר כאן להגיד, אני מחליט לכתוב בלי דלטה או עם דלטה. אלה דברים שונים לגמרי. לגבי פי, אין צורך חיוני לשים דלטה, כי... אין פה את הבלבול, במקרה של פיתול, אין את הבלבול הזה שיכול להיות במקרה של התרחה צירית. לכן, לשים דלטה במקרה של פיתול זה לא עניין עקרוני. ברור שאי אפשר בהתרחה צירית בלי דלטה.
בלי דלתא נקבל ש-L שווה N כפול L חלקי קשיחות, שזה שטות גמורה. בכל אופן, נחזור למה שאנחנו רצינו, לצייר מהלך זווית פיתול. אפשר לפני שמפעילים את האומס, לצייר על דופן האמות קו ישר. יש כאן מדרגה, אפשר להמשיך. וכשמפעילים את המומנט, נראה שהקו הזה הופך להיות לקו ספירלי. ובשלב כלשהו מוסתר מהמות ונמשך שם מאחורי המות, לא רואים. ארקדי? כן. כאילו סוג של נסחט, נכון? נסחט? כן, הוא כאילו מסתובב סביב עצמו כזה. אני יכול גם ציירתי אתמול לקבוצה של יום אתמול. זה גליל לפני הפעלת מומנט פיתול. אני מצייר עליו קו ישר. כמובן הוא צריך להיות מקביל לציר. אין דרך אחרת לצייר קו ישר על משטח צילינדרי. ואז אני מפעיל מומנט פיתול בחוזקה, והקו הישר הזה הופך להיות קו ספירלי. הנה. אז בכל חתך... שאלה קטנה, הקו הזה, מה הוא משקף? הוא משקף סיבוב של כל חתך. בכל חתך, כל חתך עושה סיבוב. זה בעצם חוזר על מה שהספקנו לדבר. כשעשינו פיתוח בשני המקרים שעסקנו. מוט צינורי דק דופן, ומוט מלא או חלול לא דק דופן. שם גם התייחסנו לזווית פיתול, לא רק בקצה המוט, שזה היה באמת העיקר, אבל גם לזווית פיתול בחתכי ביניים. אז ואפילו שאלתי, אם למשל כתוצאה מהפעלת המומנט פיתול שאני מפעיל עכשיו, זה יד שמאל, נניח היא ריתום מוחלט, וזה מומנט חיצוני, יד ימין מפעילה מומנט חיצוני. אז כתוצאה מהפעלת המומנט נניח לעמוד הזה 2 מטר, 2 מטר, ומדדנו זווית פיתול בקצה המוט 2 מעלות. שאלה פשוטה, אם רשמנו 2 מעלות זווית פיתול בקצה המוט, כמה מעלות אני רושם באמצע האורך? מעלה. מעלה אחת, כן, מעלה אחת. חצי ממה שהיה. אז אם היה 2 מעלות בקצה המוט, אז כאן רושמים מעלה אחת. זה כל הרעיון. חתך אמצע האורך מקיים סיבוב בשיעור של חצי של הסיבוב בקצה של המוט. חתך של רבע אורך יעשה רבע. וככה, נו, ברור, ברור, זה אפילו כמעט מיותר להגיד, אבל אמרת בסדר. גם אם אובי לא אחיד, ארקדי? אם אובי לא אחיד, אז אין על מה לדבר. בוודאי שלא. אבל כדי להבין את הרעיון, אנחנו לא צריכים לקחת מוט קוני או אקספוננציאלי או כל פרופיל אחר. אז כאן ניסיתי לצייר איך מתפתחת זווית פיתול, ואפשר לצייר את המהלך זווית פיתול. עכשיו אני מצייר בקנה מידה אחר, במישור של דף, ולא
על משטח צילינדרי של המות, שבסופו של דבר הזווית הזאת, קו הזווית שמציין את הזווית, נסתר ממני מאחורי המות, זה לא נוח. עכשיו אני מצייר מחדש, שם את הערך הזה, כאן, ובקטע הזה יש לי, בקטע השני, יותר עודק יותר, יותר קל לגרום, יותר קל לפתל אותו. אז השיפוע יהיה יותר חזק, מה שמעיד שהוא הקטע השני יותר דפורמטיבי מבחינת הפיתול. גם מבחינת התרחה הצירית הוא יהיה יותר דפורמטיבי. יותר קל ניתן לפתל אותו. זה מהלך מומנטים? מהלך מומנטים? איזה מהלך מומנטים יכול להיות כאן? זה מומנט אחד קבוע לאורך כל המות? כן, זה רק פס, אבל אז מה זה שני קווים האדומים? מהלך זווית פיתול. תודה. מהלך פי כפונקציה של X, ככה. שמנו את ה-X, ציר X, מהלך פי כפונקציה של X. אז יש לנו שני קטעים של פונקציה ליניארית. ליניארית פעם אחת, ליניארית פעם שנייה. ואני מדגיש כאן שהקטע השני, השיפוע שלו, יותר גדול, מה שמעיד על כך שאם על כל סנטימטר של הקטע השמאלי יש למשל עשירית מעלה פיתול, או תוספת פיתול על כל סנטימטר כאן, אז בקטע הזה על כל סנטימטר יש חמש עשיריות מעלה. והאורך, הערך הזה, כמובן, ניתן על ידי הביטוי שרשמנו אותו. לא, לא, לא. התוספת, התוספת. אני נסוג מהר מאוד ממה שאמרתי. התוספת, תוספת זווית פיתול שנצטברה בקטע השני, הנה התוספת, היא מחושבת על פי הנוסחה, שנוסחה של הוק הוק, דלטה פי בקטע BC שווה לתוספת. ואם שואלים, אז מה תהיה זווית פיתול בסופו של דבר, בקצה המות, יחסית לריתום, אז מה אני כותב? זה בו זה. כן, זווית פיתול מ-D עד ל-C, יהיה לי גם זה, אבל אם אני משתמש בדלטה, אז אמשיך להשתמש בדלטה. אני לא ממליץ להמשיך עם הדלטאות האלה, רק אם זה באמת חיוני. עכשיו אני מגיע למטרת השיחה הזאת. לפעמים צריכים להגדיר גודל יחסי. כמה באמת זווית פיתול יש לנו ביחידת אורך של מות? מטר אחד או סנטימטר אחד. אז למשל נתייחס לקטע הראשון. נגדיר תטא אחד שווה זווית פיתול בקטע הראשון. לא רואים. למעשה זה נגזרת. מכיוון שהפונקציה ליניארית, אז אם לוקחים את זווית הפיתול שנצטברה עד כאן, חלקי האורך, זה כמו לקחת נגזרת. אז זווית פיתול יחסית. המימד שלה יהיה רדיאן למטר. כלומר, אחד חלקי מטר. זה כאילו השינוי בזווית לאורך ה... זה כמו מהירות.
כמו יחסי מרחק מהירות. הגודל הזה מבטא יותר מה מרגיש עמוד, מכיוון שאני יכול לקחת צינור ארוך וצינור קצר חצי ממנו, להפעיל... ארקדי, איפה תטא נמצאת? תוכל בבקשה לסמן? זה כבר גודל יחסי. אז תטא אפשר להגדיר בכל חתך וחתך. תטא מיוחסת לכל נקודה בציר X. זה חדווה רגילה. אז אם אני רוצה לחשב תטא בחתך הזה, אז במקרה הזה, כאשר הפונקציה היא ליניארית, אני לוקח את כל השינוי בקטע הראשון, הוא אחיד, לכן אני לוקח את כל השינוי פי בקטע הראשון, מחלק אותו לכל האורך, מקבל גודל יחסי. אבל אם יש לי מוט, למשל חתך אקספוננציאלי, או חרוט, לא אחיד, אז אני לא יכול לחשב בצורה כזאת פשטנית זווית פיתול יחסית. אני כן, אני לא, הפוך. הבנתי אותך, החשיבה שלך נכונה, רק אתה התכוונת לאינטגרל. אז מה שאני עושה, אמרתי אינטגרל, אז אני שגיתי, התכוונתי לנגזרת כמובן. אז זה ציר... נגזרת. זה ציר X, אז אני צריך לקחת X, כאן X פלוס דלטה X. יש לי הפרש דלטה פי בין שני החתכים האלה, אז תטא שווה... דלטה פי, עכשיו אני מתכוון ממש דלטה פי, שינוי פי שחל מהחתך הזה עד לחתך הסמוך. חלקי דלטה איקס, כלומר ממש נגזרת. ממש צריך לגזור אם יש לי מוט לא אחיד. אתה יכול להוריד את המצלמה קצת? כן, ואם המוט לא אחיד, אז אני ממש צריך לגזור. ואם יש לי מוט צילינדרי, אז כמובן אין צורך לעשות פעולה של גזירה, אני לוקח את כל הזווית פיתול מכאן עד לכאן, מחלק לאורך הקטע, מקבל תטא, זה אותו דבר כמו למצוא נגזרת בכל X. מסכימים איתי? תסכימו, מכיוון שזה לא שונה משאלה של נגזרת של פונקציה ליניארית. נתונה פונקציה ליניארית Y שווה KX. אם אני יודע את הערך ב-X שווה A, ערך שווה b, נגזרת של פונקציה ליניארית זאת, y tag שווה b חלקי a. אני לא צריך, אין פה, כל הגזירה היא לקחת את כל השינוי ב-y, לחלק אותו בכל השינוי ב-x. זה בדיוק מה שקורה במקרה של מוט אחיד. אבל אם המוט לא אחיד, אז הפעולה הזאת, פעולה מהסוג הזה תהיה, כמובן, הטעיה גדולה, צריך לקחת, לגשת לשאלה הזאת בצורה נגזרתית, דיפרנציאלית. גדי, יש שאלה? רק שנייה, הגודל הזה מתאר יותר מה מרגיש חתך.
מכיוון שאם אני לוקח שני מוטות, מפעיל שני צינורות, זהים בחתך בחומר, וכאן אני מקבל פיתול 4 מעלות, וכאן 4 מעלות, אז מי מרגיש יותר קשה? איזה מוט מרגיש יותר קשה? קצר. ראשון? לא, שני. שני בוודאי. אז הוא אומר מרגיש יותר קשה. שמאמץ גזירה, שיש בו מאמץ גזירה יותר חזק. תחתון. בוודאי. הוא נדרש להגיע לאותה דיפורמציה פיתולית, למרות שהוא קצר יותר. מוט ארוך, ילד, אבל ציירתי את יחסי האורך. או מוט ארוך, ילד יכול לגשת, ואם יש ידיעות נוחות כאן לתפוס אותו, ילד יכול לפתל אותו, כי הוא ארוך. קצר, צריך להתאמץ כדי לפתל אותו באותו שיעור. אז הגודל הזה מתאר נכונה את מה שמרגיש חתך, כי אז התוצאה האינטגרלית היא לא משקפת את מה שמרגיש חתך. כן, רצית לשאול משהו ונמשיך. אני מקשיב. רציתי לשאול אם איפה שציירת, הציור משמאל למטה, עם הרדיוס המשתנה. אם כן. כמו שיש בשיעורי בית, שאלה שמביאים לי את הרדיוס כפונקציה. פונקציה אקספוננציאלית הייתה שם, כן. נכון. אני לא אמור לעשות עליו אינטגרל כלשהו, או שאתה אומר נגזר. תלוי מה אתה, אני לא יודע מה אתה צריך. זה כמו... זה כמו לשאול, ללכת לרופא ולשאול מה, איזה תרופה אתה צריך לקבל, בלי שאתה אומר משהו שכואב לך. אני אומר, צריך את הזווית תטא, שינוי תטא. אתה צריך למצוא... סליחה, שינוי פי. אתה צריך למצוא פי. זווית, פיתול, בחתך הזה, ביחס לקיר. נכון. קח את החוק הוק שפיתחנו, פי שווה, מומנט קבוע בכל חתך, תחלק את המוט לאלמנטים קצרים, J במקרה הזה, J משתנה. יהיה לך פונקציה של X. G לא, אבל J יהיה לך פונקציה של X. אז רגע, אני אקח נייר. אכתוב מחדש. מתייחסים לפרוסה באורך דלתא X, עבורה כותבים ביטוי טרום אינטגרלי, משמעות הדבר כאילו אנחנו מחליפים את המוט במוט מדרגות. כמו בחדווה. גישה חדוואית הנדסית. בכל קטע כזה יש לנו, בכל קטע קצר יש לנו מוט אחיד, כן? עבורו יהיה נכון לכתוב את הביטוי הזה. ואם רוצים למצוא את הזווית הכוללת שמצטברת מכאן עד לכאן, שמים אינטגרל, יהיה לך כאן פונקציה אקספוננציאלית, מאוד אינטגרבילית בקלות.
ומקבלים את התוצאה. ואנחנו נמשיך. ואנחנו נמשיך לדרכנו. אפשר לראות את הדף שכתבת עליו את הנוסחה? כן. רק אני משאיר לך לעשות את האינטגרציה. זה קל, כי הפונקציה הזאת, היה שם בטח R בתחילת העמוד, כפול E בחזקת מינוס משהו, כפול X, כן? זה במכנה. כל זה היה בחזקה רביעית, אבל זה לא משנה. מבחינת האינטגרציה. זה יהיה נתון הדבר הזה? זה היה בשיעורי בית, לא? אני לא יודע מה נתון שם, אני מניח שאם המוטה אקספוננציאלי, אז זה כך צריך להיות. בדיוק ככה זה היה, אקדימי. מקפיצים את ה... יש כאן פונקציה אקספוננציאלית עם מינוס למטה, מקפיצים אותה למעלה תוך שינוי סימן, וזה אינטגרל מאוד קל לביצוע, מאוד קל. מאוד קל. קל מאוד. רגע, ארקדי, אתה יכול רגע שנייה לראות את הדף הקודם? אני מצלם אותו. אבל זה מצולם. כן, אבל... אנחנו... עוד לא הרבה זמן תגידו שצריכים לסיים, ואז אני נשאר עם... זהו, סיימתי, תודה. נשאר עם כלום. נסתכל על דוגמה בלתי מסוימת, מוט אחיד בין שני קירות, ובחתך כלשהו מפעילים מומנט. ג'י קבוע וג'י קבוע. צריך לחשב את הריאקציות. אז אני מזכיר את הפתרון המקביל שעשינו בהתרחה הצירית, לוקחים אותו מוט. מפעילים עומס P, וצריכים למצוא את הריאקציות או את כוחות עצריים. רשמנו את הפתרון מתוך הבנה שאם כוח פי פועל ממש בסמוך לקיר הימני, אז המוט לא מתוח, לא מרגיש כלום. ואם כוח פי פועל בסמוך לקיר השמאלי, ממש מיקרון, אז המוט עוד פעם לא מרגיש כלום. הכוח צריך לפעול בתוך המוט, לא ממש בקיר, כדי שהמוט ירגיש. וכתבנו, R1 שווה כוח כפול
b חלקי l, ואז תראו, אם b שווה 0, הקטע השני, אבל אנחנו מחשבים את הריאקציה השמאלית. אם p שווה 0, b שווה 0, זה אומר שכוח p ממש תקוע בקיר, והמוט לא מרגיש, והקיר השמאלי לא מרגיש, וזה מה שהביטוי הזה מבטא. R2 אותו דבר, אותו רעיון, ואם נסחום, נקבל שיווי משקל, מתקיים יפה מאוד. אז דיברנו על הגישה הזאת, תשימו לב, זה תרגיל לא מסוים. אנחנו פתרנו אותו למרות שהוא לא מסוים, ולכאורה צריך להיות מורכב יותר, בפועל הפתרון רק מבוסס על, על הבנה פשוטה והסברים פשוטים, ואין פה פיתוח אנליטי. אמנם הרישום הזה כן משקף את ההתחשבות בדיפורמציות. זה אומר אז סכום הדיפורמציות צריך להיות אפס, כי המרחק בין הקירות לא משתנה, אבל בפועל הפתרון מאוד קל. אותו דבר פה. אנחנו נרשום אותו דבר. ולא יכול להיות שום דבר אחר. אפשר לצייר, אם לפני עומס, זאת כבר הערה, פתרנו. בעצם אפשר להמשיך, אני רק רוצה לעשות הערה קטנה כאן. אם אני מצייר קו ישר על הדופן לפני הפעלת העומס, ככה, זה הקו שאני מצייר. עכשיו אני מפעיל את העומס, לא רוצה להגזים, כדי שהקו שמתאר את הזווית פיתול לא יוסתר. אז אחרי הפעלת העומס, הוא ייראה ככה. כאן נקבל נקודה, חתך שבו קיבלנו מקסימום זווית פיתול, והזווית הזאת חוזרת לאפס שוב. זה הזוויות פיתול? כן, זה משקף זווית פיתול, כי מה שעשיתי בפועל, ציירתי קו ישר, כמו שאני עושה עכשיו ממש ככה. מצייר קו ישר על הדופן, זה מה שעשיתי, ורק אז אני מפעיל את המומנט הזה, ואז אני רואה שהקו הזה הוא קיבל צורה ספירלית עד לחתך שבו פועל העומס וחוזר בצורה ספירלית. ונסתכל על דוגמה אחרת. מאותו סוג. ארקדי, כן. זה אמור להיות ככה שהאורך הפוך כאילו ביחסים? לכן שוב חזרנו על התובנה הזאת. אם הכוח הזה תקוע בקיר, הקיר השמאלי לא מרגיש.
במילים מתמטיות, אם B שווה לאפס, אז הקיר הזה לא מרגיש. תבדוק, הנוסחה הזאת עובדת יפה. כאן זה חזרה, אנלוגיה מלאה. סבבה, תודה. צריכים למצוא את הריאקציות במקרה הזה. נניח אותו חומר, אז יש לנו רק הבדל J1 ו-J2. זה ההבדל היחיד בין שני הקטעים ואורכים נתונים. לא התכוונתי שהם שווים. אפשר לפתור תרגיל מקביל בהתרחה צירית, ואפשר גם להתייחס ישירות לפיתול. אז ברור ששיווי משקל מתקיים. אם אני מצייר קו ישר על הדופן לפני העומס, אז אחרי שאני מפעיל את העומס, אני מקבל זווית פיתול מתפתחת עד למקסימום שלה וחוזרת לאפס בקיר, כי בקיר יש ריתום, לא מאפשר שום סיבוב. אז כמה שאני צובר זווית פיתול מהקיר השמאלי עד לחתך חיבור, ככה אני מחזיר את הזווית עד לאפס כשמגיע לקיר הימני. כלומר, נוסחת התאמה תיראה ארקדיה, מרחקים שונים או... סימנתי אותם שונים. אפשר להגיד פי A שווה לפי B? לא הבנתי, C? אתה משתמש באותיות? לא שמעתי, לא יכול לענות, לא שמעתי, לא הבנתי. הוא אמר שפי 1 שווה לפי 2, 2 שווים ל-0 כאילו. אנחנו כותבים את זה בצורה אחרת. אנחנו כותבים, אם מותר לי להשתמש בלי דלטה, כי אין פה צורך לשים דלטה, אז אני כותב פי 1 פלוס פי 2 שווה 0. הדרך, אנחנו, זה יותר נכון. כי באופן מהותי, אם אני מייחס זווית, סימן פלוס לזווית הזאת, אני חייב לייחס סימן מינוס לזווית הזאת. אז לא לשים כאן מינוס, כי אז יהיה הפוך על הפוך. ארקדיה, מה אבל שפי 1 ועוד פי 2 שווה לאפס, היא גם תקפה לתרגיל הקודם. בוודאי. בעצם כל מצב שכאילו... התרגיל הקודם זה מקרה פרטי של התרגיל הזה. אז בכל מצב שיש שימות שתחום על שתי קירות, הזווית היא שווה אחת לשנייה. זה... כאילו, זווית ועוד זווית. זה לא שונה לגמרי, זה בכלל לא שונה מהתרגיל המקביל בהתרחה צירית. אותו דבר מבחינה לוגית. מה שיש כאן, אותו דבר אנחנו מעתיקים הנה. דלטה L1, זה קטע ראשון, זה קטע שני, דלטה L1 פלוס דלטה L2 שווה 0. אותו דבר פה, רק אני לא שם דלטה. כי
כי כאן בלי דלטה יוצא לנו L1 ו-L2 שווה 0, שזה שטות. כאן דלטה חובה, כאן לא חובה. מי שמרגיש שצריך לשים דלטה, שישים. בכל אופן, זה לחלוטין אותו רעיון. והוא נקרא נוסחת התאמה. עכשיו צריך רק לשים נוסחה מספר 2. נרשום עכשיו נוסחת התאמה תוך הצבת חוק הוק. כאן הייתי צריך לכתוב דלטה A פלוס דלטה B, יותר אולי טוב. ככה. זה יותר מתאים למה שמופיע כאן. תתקנו גם אתם, שיהיה לנו התאמה. כי לא כתבתי L1, L2. M1L, לא? נו, כרגע תיקנתי. הקטעים שלי A ו-B, A ו-B. M1, A. זה M1B. למה A? כי זה פי 1, פי 2. תלוי מה אתה רוצה, אנחנו לא עושים קציצות מכל הדברים שאנחנו מבינים. לכל דבר יש את הבנה שלו, אנחנו רושמים, אני משחזר את הביטוי הזה, שמתי חץ, תשים לב, אני רוצה לשחזר את הביטוי הזה, אנחנו הולכים בדרך הסטנדרטית, אין לנו המצאות כל שנייה, הדרך הסטנדרטית היא, כותבים שיווי משקל, אחרי זה שמים נוסחת התאמה, לפעמים ישר, בו בזמן מציבים בנוסחת התאמה, עוד לפני שכותבים אותה, ישר כותבים אותה יחד עם חוק הוק, עשינו את זה כמה פעמים בהתרחה צירית, ולפעמים עשינו בשני שלבים, כדי לראות את ההתפתחות. אז כאן אני עושה בשני שלבים. קודם כל שמתי את נוסחת ההתאמה בצורה הפורמלית, ועכשיו אני ממלא את הנוסחה הזאת בתוכן של חוק הוק, אז אני מחשב V1, פי אחד. קודם עשית את זה M1B. מה את זה? כשאתה אומר את זה, ישר כאן נעוצה הבעיה. את זה זה מסתיר הכל. אז תשתמש במשהו יותר מפורש. בתרגיל הקודם. לא, תחליף את זה במשהו אמיתי. תנסח את המשפט שלך עד הסוף, בלי את זה. ואז יהיה לך ברור. נו מה את זה? בגלל שזה לא אותה צורה, זה... לא, תגיד לי מה את זה. תחליף את ה... האורך. כשחישבת את פי אחד. אתה משווה עם... אורך אחר. אני... אז מה את זה? למה אנשים? תגיד לי מה אתה רוצה להגיד עד הסוף, בלי את זה. ה-M1 של התרגיל הקודם. אבל כאן אני מחשב מומנט ריאקציה, וכאן אני מחשב זווית פיתול. אני משתמש עכשיו בחוק הוק. הוא נראה להתבלבל, החץ דין זה חץ מהפי, הוא מפתח את הפי פשוט עכשיו, במשוואה 2. אוקיי. אני רושם את חוק הוק שאומר כמה יוצא לי זווית פיתול עבור אורך נתון בהינתן מומנט. זה פי אחד. רגע, לא. לא כל רגע לקטוע, ככה אנחנו קשה מאוד לעקוב. אני מתנצל, אני צריך לחבות את הטלפון, הוא מפריע לי.
что делать? Мама! Мама! Мама, я на уроке говорю, что ты не можешь меня держать так долго. Мама! Ну как же так? Мама! Ну, мама, ну отвечай же мне! Алло! Они мит на цель. לכן שיצטרך לעשות הפסקה עכשיו. אני, יש תקלה אצל אמא, היא גרה לידי. הכל בסדר, ארקדי. אני מתנצל, שנייה. אנחנו נחכה גם אחרי 10:30. אלו. ארקדי, בוא נעשה 5 דקות הפסקה. אני חייב להפסיק את השיעור. אני מזמין אמבולנס לאמא. אני מתנצל. אז אנחנו ניצור קשר בהקדם ונקבע